קריית שמונה בגומלין בבקו, 4-0 נוח מאוד מקריית אליעזר. נותנת קצת ליריבה שלה, לנפצ'י, לתקוף את השאר. לא משחק גדול של הגנת קריית שמונה היום, אבל גם לא הרבה נזקים נגרמו. רני עמוס בכל זאת מצליח לעצור כמה כדורים ולשמור על שער נקי, עד שבא הכדור הזה של גרובאי, כדור שיוצא מן הכלל בדקה ה-31, שמעניק את התקווה הקלושה לנפצ'י. נפצ'י מנסה להגדיל את היתרון, אבל דני עמוס שם. חמש דקות בתוך המחצית השנייה, טעות בהגנת נפצ'י, רוצ'ט ומשל לבדש, 1-1. אף אחד לא מחסה את רוצ'ט שמקבל כדור במתנה מההגנה, עושה מהלך מצוין במסירה לבדש, 1-1. כמה ניסיונות של הקבוצה המארחת נתקלים בדני עמוס. מצד שני, לאצ'ה ההונגרי החדש לקריית שמונה, קם מהספסל, מקבל הזדמנויות. נפצ'י עולה ל-2-1 עם מהלך יפה, שער של אימא מרדב. זה כמובן מאוחר מדי. הקבוצות ינסו עכשיו בדקות האחרונות לשחק על היוקרה, נפצ'י אולי לצאת עם ניצחון, קריית שמונה אולי להימנע מהפסד, קריית שמונה נמנעת מהפסד ותוספת הזמן. שער של לאצ'ה, הרכש המצוין מהונגריה. 2-2 בסיום, קריית שמונה ביום שישי הולכת להגרלת פלייאוף ליגת האלופות.